שלום לכם. התחקיר שנשדר הערב מפתיע ומקומם במיוחד. במרכזו עומדת הנהלת המוסד שאמור להיות המקדש של החוק, המקום שבו עושים הכל כדי לשמור ולאכוף את חוקי המדינה. בית המשפט. אלה שמעדויות שהגיעו אלינו הולכת ומצטרת תמונה לא פחות ממדהימה. האם יכול להיות שדווקא אלה שעומדים בצמרת הנהלת בתי המשפט השתמשו בכוח שניתן להם כדי לנקום במי שהעזו למתוח עליהם ביקורת? והם עושים זאת לכאורה תוך שהם מצפצפים על החוק ופוגעים אפילו בקורבנות אונס. והאם ייתכן שמי שסומנה כאויבת הגדולה ביותר של בתי המשפט ומערכת אכיפת החוק, קיבלה מאחורי הקלעים עזרה דווקא מאנשי המערכת שביקשו להזהיר מפניה? היא נדרשת כיום לשלם על זה מחיר כבד, הם יצאו מזה כמעט ללא סריטה, לפחות עד עכשיו. הנה מעל החוק, סרטם של אבי עמית ואיתי עמיקם, עורך נדב בן צור, עריכת תוכן, עירית לכתרודו. אתה לא מבין מה אני שולחת לך, באמת. וואו, עם התמונות, עם הכל. אונס מעשה סדום, עשן הגונס. סבל, נצא לך את רגע. תגיד לו, את גם סוד שלו. למה שהוא לא ייתן לי זה? זה פעם אחת שהוא ביקש להסיר משהו על אחת מהחברות שלו, למה לא הצרתי את זה? בקיצור, יש אקשן. מנהלי שלטון החוק נמצאים בקשר יומיומי וקבוע עם מי שעובר על החוק. אני לא מצליחה לתפוס את זה. זה נשמע כאילו זה מגיע מאיזושהי ארץ שהיא לא המדינה, שאנחנו חיים בה. יש פה התנהגות של ארגון פשע. בתוך הנהלת בתי המשפט. בתוך הנהלת בתי המשפט. מאיפה היא מגיעה לכל המידע שהיא מפרסמת? אנשים עם אינטרס כזה או אחר, יש מי שמרחיב את המפלגת. הנהלת בתי המשפט בעצמה עושה עבירה על החוק, לכאורה, ומעבירה פרטים חסויים שאסורים בפרסום, זה בעתה. זו מערכת שיצאה מאיזון. הם מבינים שהם יכולים לעשות מה שהם רוצים, ואף אחד לא יגיד להם שום דבר. היו שם ברטרים. אם היה שם סחר במידע מתוך נט המשפט, ובתמורה לזה קידמו שופטים שחפצו בעיקרם, או שביצעו חיסולים בין אנשים אחרים בעולם המשפטי. שי ניצן, פרקליט המדינה, סגר את התיק. מעניין למה. מי צריך לחקור את הסיפור הזה? אתם, העיתונות. שלום, מר ניצן. כן. בני 18 מסיימים בילוי, הולכים לכיוון האוטו ושם מתנפל עליהם אדם חמוש בסכין, גורר אותם לתא שירותי אנשים, מאלץ אותם לקיים מול עיניו יחסי מין, ומיד אחר כך מכה את הבחור, את הגבר, ואונס את חברתו לנגד עיניו. אל-אחמד בני ג'אבר, פלסטיני בן 23, נגזר היום עונש חסר תקדים בגין האונס שביצע בגן העיר, 30 שנות מאסר. תום הדיון העבירה עורכת הדין של הנערה דברים שכתבה הנערה בעקבות גזר הדין. אני חשה הקלה גדולה, סוף סוף הסיוט הזה נגמר ואני יכולה להתחיל שלב חדש של חזרה לחיים נורמליים. כך אולי חשבה נפגעת האונס הנורא בגן העיר, ביום שבו הסתיים המשפט, אלא שהסיוט היה רחוק מלהסתיים. חולף זמן מה ויום אחד נדהמות עורכת הדין רוני אלוני סדובניק והנערה הצעירה שאותה היא מייצגת, לגלות את תיק החקירה החסוי הכולל את כל פרטי האינטימיים ביותר של הנאנסת. גלוי לכל ברשת, וזאת למרות שבית המשפט אסר לפרסם אפילו עוד מתיק החקירה. האישום הדליפו לאינטרנט, שבעצם כל מה שקרה, אף על פי שאמור להיות חיסיון. בכתב האישום הופיעים הפרטים הכי אישיים של מה שקרה שם. ההורים שלי קראו את זה. אנשים היו אומרים לי כמה אני מסכנה ואיך נהרסו לי החיים, עוד לפני שאני הבנתי מה קרה לי. לא מספיק שאני צריכה להתמודד עם הטראומה הזו, ההדלפות יצרו במקביל אירוע גדול יותר להתמודד איתו. באותה תקופה זה פשוט היה סבל מתמשך, וטראומה גדולה נוספת שחוויתי, וזה פשוט היה נורא.
אני מגלה שחומרים שלמים מתוך תיק האונס בגן העיר. תיק ששמרתי מכל הכיוונים שלא יודלף, כי מאוד היה חשוב לנו לשמור על הפרטיות של הנפגעת. ואני פתאום מגלה באינטרנט, בכמה אתרים, את השם שלה, את מספר הזהות שלה, את אחוז הנכות שלה, תמונות שלה, שהיו בתוך תיק החקירה הפלילית שאפילו אני לא ראיתי אותם. דברים כאלה נמצאים בתקשורת חופשי לעיני כל, מאיפה זה הגיע? מי שמפרסמת את התיק כולו היא אילנה סתיו, שם מפוברק שמאמצת לעצמה בלוגרית דורסנית, שלא מהססת להפר את החוק ברגל גסה. לאיש לא ברור מניין קיבלה סתיו את המידע החשאי, שהוצג בסודיות רבה רק מאחורי דלתיים סגורות בבית המשפט. סתיו לא מסתפקת בחשיפת כל פרטי האישיים של הנאנסת, היא גם תוקפת אותה באכזריות יוצאת דופן. היא טוענת שהנאנסת בדתה את האונס מליבה, עם עורכת הדין סדובניק שהיא פתח ציטוט, נוחלת, תופרת תיקים, שקרנית סדרתית. גם הכפישו אותה במילים שאני לא רוצה אפילו לתאר. איזה בן אנוש משתמש במילים כאלה כלפי ילדה בכיתה י' ב' שעברה אונס כל כך אכזרי? אלא שהפרסום הבלתי חוקי והמכפיש על הנאנסת מגן העיר היה רק ההתחלה בשרשרת פרסומים נבזיים ואסורים שכוונו דווקא נגד נפגעות עבירות מין. כתב אישום חמור שהוגש נגד תושב ירושלים מפרט מסכת התעללות אכזרית במיוחד. אונס, מכות והשפלות היו מנת חלקה של אשתו במשך שנים. עוד נטען כי הנאשם נהג לסתור לה, להקוטה באגרופים ובעיתות בכל חלקי גופה ולהתיחה בעוצמה ברצפה. במרכז הפרשה הזו עומדת רבקה, השם בדוי, אשתו של רב ליטאי ידוע ונערץ. במשך שנים ארוכות אנס אותה בעלה שוב ושוב באכזריות יוצאת דופן, עד שעזרה אומץ והעזה להתלונן במשטרה. היא ידעה שהתלונה הזו לא תתקבל בהבנה ברחוב החרדי בירושלים, אבל שמחה על החוק שיגן עליה ויסתיר את זהותה. ואז קרה הדבר שחששה ממנו יותר מכל. כתב האישום החסוי והמאוד רגיש נגד בעלה מגיע בדרך מסתורית אל אותה אילנה סתיו. סתיו לא חסה על הנאנסת. היא מפרסמת את כתב האישום כולו, כולל כל פרטי האישיים של רבקה והתיאורים האינטימיים ביותר תחת הכותרת המקוממת, סקופ תחת צו איסור פרסום. גם במקרה הזה היא מוסיפה פרשנות מרושעת להחריד נגד הנאנסת. הליטאית החמה מעלילה על בעלה הרב עשרות אלפי מקרי אונס, כותבת סתיו, שמגדירה את רבקה סוטה חולת מין. בהמשך היא גם מגדילה לעשות ומפרסמת את שמות ילדיהם הקטינים. ניסיתי לקרוא את הפרסומים האלה, אבל הרגשתי כל כך רע אחרי זה. זה הזיק לי נפשית. הרגשתי שלקחו את הגוף שלי ועשו עם זה מה שרוצים. הם המציאו שם כל כך הרבה דברים, כאילו כל העולם אנס אותי מתי שרצו ובאיזה תנוחות. זה ממש נורא. עד היום אני לא מסוגלת לחשוב על מה שרשום שם. לקחו את הגוף שלי ועשו הפקר, כמו אונס קבוצתי. בעקבות הפרסומים של סתיו, רבקה מוצאת את עצמה תחת מתקפה מבית. ברחובות ירושלים נטלים פשקווילים המכוונים דווקא נגדה ומאשימים אותה בכך שבדתה את האונס אף שזכתה לאמון מלא מצד כל השופטים. עד מהרה היא וילדיה הופכים למוקצים ברחוב החרדי. על אף שבשני מעשי האונס, זה של גן העיר וזה של הרבנית, בתי המשפט האמינו לנפגעות ושלחו את האנסים לתקופות מאסר ארוכות, אילנה סתיו מזלזלת בבוטות בהחלטות בית המשפט. לא רק שהיא מפרה את צווי איסור הפרסום, היא גם משתלחת בשופטים עצמם. הנה בפרסום הזה תוקפת סתיו את השופטת בתיק האונס של הרבנית מירושלים, וגם בסיפור האונס בגן העיר היא מזלזלת בשופטים ש... קנו לדבריה את טענת המתלוננת.
מהר מאוד הפרופיל של סתיו הופך לכתובת לכל מי שרוצה לדעת פרטים שאסורים בפרסום, והעמוד שלה זוכה בסיוע למיליוני צפיות. זו גם הנקודה שבה נחשפת זהותה אמיתית של מי שמצליחה להגיע באופן מסתורי לכל כך הרבה מידע חשאי ורגיש. לאורי שם טוב. הילדים שלכם הם לא שלכם. משרד הרווחה יכול בכל רגע נתון לבוא ולקחת מכם את הילדים. שם טוב היא דמות מרכזית בסיפור שלנו. חיבתה לפרסומים חתרניים וסודיים שהלכה ותפכה עם השנים החלה דווקא מסיפורה האישי. מדובר באימא ששירותי הרווחה הרחיקו ממנה את ילדיה. מדינת ישראל, משרד הרווחה, גנב לי את הילדים. הילדים שלי נלקחו, נחטפו מגן הילדים ומבית ספר. בתגובה פצחה שם טוב במסע צלב חסר גבולות נגד כל מי שלטענתה השם בחטיפת ילדיה. על הכוונת בין היתר פקידות הסעד שאותן כינתה פמינציות, חוקרי הנוער במשטרה שזכו ממנה למטר של גידופים ושופטות בית המשפט לנוער ולמשפחה. משרד הרווחה, ארגון פשיעה להוצאת ילדים מהבית. ארגון פשיעה שמגובה בעובדות סוציאליות מהגיהנום. אבל בראש רשימת האויבים של שם טוב הוצב אדם אחד. מנכ"ל משרד הרווחה דאז, יוסי סילמן. משרד הרווחה חוטף ילדים. אנחנו, ולאורי שם טוב, העיתונאית, התחלנו להוציא סדרת כתבות על יוסי סילמן, מנכ"ל הרווחה. כמה שהוא פושע. שתי כתבות ערה, הוצאנו עליך שתי כתבות ערה, מכל עדיין בדרך, יש לנו חומר עליך, שרק השטן יודע מאיפה אנחנו הוצאנו את זה. איך אתה פוגש בלאורי שם טוב? פוגש בה כאשר השר מאיר כהן ביקש ממני להיפגש איתה ולבדוק את המצוקה שלה. היה איזה סיפור עם הילדים, ושמעתי, והתייעצתי עם עובדי המשרד, אנשי מקצוע, והגעתי למסקנה שאני לא יכול לעזור לה. מה קורה לאחר מכן? פה התחילה ג'ננה. חולפים ימים ספורים מהפגישה של לורי עם סילמן, שבמהלכה סירב לבקשתה לקבל שוב לחזקתה את ילדיה, ובפרופילים של שם טוב מתחילים להתפרסם עוד ועוד חומרים אישיים על סילמן, שלאיש לא ברור מאיכן הם מגיעים. כך לדוגמה, שם טוב מפרסם את מידע על חוב שלו לאוניברסיטת בר אילן, מתוך כתב תביעה שהגישה נגדו האוניברסיטה, משיגה באופן מפתיע צו הוצאה לפועל שהטילה על עיריית רמת השרון בשל אי תשלום דוח חניה, כתב אישום על עבירות תנועה ואפילו מידע על חשבון הבנק הפרטי שלו. את הפרסומים האלה אתה זוכר מן הסתם. כן, בטח. ואיך היא הגיעה למידע הזה? אין לי מושג, רבע מושג איך היא הגיעה לחומר הזה. באמת הייתי בטוח שהיא שלפה את זה מהתיבת דואר. עבריין! מה עושים לך עכשיו? עוצרים אותך? עוצרים אותי, אני יוסי צימן, עבריין, אני לקחתי את מסמכים. שם טוב נעצרת ומורשעת בפגיעה בפרטיותו של מנכ"ל משרד הרווחה. אלא שמהר מאוד היא משתחררת וחוזרת למשחק עם תיאבון מוגבר. עכשיו היא מצליחה לשים את ידה בדרך מעוררת פליאה על מידע חשאי ורגיש, הנוגע לא רק למי שעסקו בסיפור האישי שלה, אלא גם כנגד רבים אחרים ובראשם גם בכירים רבים במערכת החוק. פעם אחר פעם היא מצליחה לפרסם מידע מתוך מה שקורה בתוך המשפטים הסגורים והרגישים ביותר שהם מנהלים, ועוסקת בשיימינג אלים נגדם. לא פחות מ-20 שופטים מגישים תלונות נגדה, ובמערכת החוק מגייסים את התותחים הכבדים ביותר כדי לצאת למלחמה. עיקרון חשוב נקבע על ידי השופט בהחלטתו בעניין לורי שם טוב, בו עסק בתופעה הקשה שאנו חווים לצערנו, של השמצה גסה ופוגנית דרך האינטרנט של עובדי ציבור. כל 5 דקות נרשמת ברשת כללה או קריאה לאלימות נגד מערכת בתי המשפט. כל 5 דקות, רבותיי. אוכל להראות לכם תצלומים של שופטי בית המשפט העליון במדי גסטאפו. אני יכול להראות לכם תמונה של נשיאת בית המשפט העליון עם הכותרת קאפו. עורך דין ברק לייזר הוא האיש שמוביל את המלחמה של מערכת המשפט נגד לורי שם טוב. התפקיד הפורמלי שלו הוא היועץ המשפטי של הנהלת בתי המשפט,
אבל בעשר שנות כהונתו בתפקיד הוא הפך להיות אחד מאנשי הצללים החזקים במערכת שלטון החוק. זה האיש שאליו מתנקזות כל הפניות של שופטי ישראל בענייניהם האישיים והציבוריים. זה האיש שיודע הכל על יותר מ-800 שופטי ישראל. השופטים בתחושה אישית מאוד מאוד קשה. אני מציע לא להקל ראש בעניין הזה ולא לחשוב שאנחנו עושים מספיק, כי אנחנו כולנו בחדר הזה לא עושים מספיק. צריך לשבת ולחשוב ביחד כולנו איך עוקרים את התופעה הזאת מן השורש. לייזר לא מסתפק בדברים שהוא אומר בכנסת נגד שם טוב. בכמה ימים לאחר מכן הוא כותב מייל נזעם למשנה ליועץ המשפטי לממשלה, שאליו מצורף פרסום מעמוד הפייסבוק של שם טוב. כפי שתראו, הגברת שם טוב הולכת ומחריפה באין מפריע את השתלחותה בשופטים ובעובדי מדינה. הקבלה של עולם הדיונים בבית המשפט לתא גזים ושל פעילותם של ארגוני הרווחה לדאש היא התבטאות שלא ניתן לעבור עליה לסדר היום, כותב לייזר ודורש. על פניו אין מניעה לבקש ממנה הסברים ואף לזמן אותה לחקירה פלילית. מלחמת החורמה של מערכת שלטון החוק בלורי שם טוב, שמגיעה כעת לנקודת רתיחה, מובילים שלושת הגורמים החזקים ביותר בהנהלת בתי המשפט. מנהל בתי המשפט אז, השופט מיכאל שפיצר, היועץ המשפטי לייזר, והדוברת איילת פילו, שהיא גם בת זוגו לחיים של לייזר. לורי, לאן לוקחים אותך? אני עוקבת כאן משעה 7 בערב. בעקבות התלונות נעצרת שם טוב. במשך יותר משנתיים היא מוחזקת במעצר ומוגש נגדה כתב אישום חריף שכולל יותר מ-120 אישומים שבמוקדם פגיעה בפרטיות, זילות בית המשפט והפרת צווי איסור פרסום. אבל גם כתב האישום החריף והארוך הזה המוגדר, חסוי ועדין, לא מספק תשובה לסימן השאלה הגדול ביותר. איך הצליחה האויבת הגדולה של בתי המשפט להגיע לחומרים הרגישים ביותר מתוך בתי המשפט, אלא שרק למתי מעט בתוך המערכת יש נגישות עליהם. הערב אנחנו מספקים לכך בפעם הראשונה תשובה, והיא, איך לומר זאת בעדינות, בלתי נתפסת. המסמכים, העדויות וההקלטות שהגיעו לידינו מובילים כולם לאותו מקור. אפילו הגורמים הבכירים והמנוסים ביותר במערכת המשפטית נדהמו כשחשפנו בפניהם מאין הגיע לשם טוב המידע החשאי והרגיש ביותר. עורך דין פלדמן, את פרשת לורי שם טוב אתה מכיר? בהחלט. מה הסימן השאלה הגדול שעומד כשקוראים את כתב האישום הזה? מניין היו לה את החומרים כמובן. איך היא הגיעה לתיקים שהם תיקים חסויים, תיקים בדלתיים סגורות, איך היא הצליחה להגיע אליהם? אני רוצה להציג בפניך מקצת מממצאי החקירה בסיפור הזה שהגיעו לידינו, ומעידים על האופן שבו המידע זרם באופן קונסיסטנטי במשך הרבה מאוד זמן ללורי שם טוב, לא תאמין מאיפה. יו, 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 אתה לורי שם טוב, מה אני שולחת לך, באמת? תנס, תראה. שמה? על בית למד, שלח לי. בית למד ברק לייזר. אמר לי, בית למד, אמר לי, יש לי משהו שהיא שמח אותה. וואו, עם התמונות, עם הכל. נסעני, איזה שטויות. תראה, זה פשוט ניסיון הכתב אישום הזה. אונס, מעשה סדום, תקיפה, אונס, מעשה סדום, מעשה מגונן. אבל איפה הכתב אישום עצמו? את יודעת, זה סקופ זה? מתחת יש את הכתב אישום. אה, נכון, אומייגאד. איך העולם לא מדבר על זה? זה פשוט לא יאמן. כי אני יחידה במדינת ישראל שמחזיקה את זה. מדהים. אבל בית למד נתן לך את זה, כאילו את יזיגת סוד שלו. למה שהוא לא יתן? זה פעם אחת שהוא ביקש להסיר משהו על אחת מהחברות שלו, למה לא הסרתי את זה? אני עמום, מוכרח להגיד. לא יאומן. לא יאומן שברק לייזר משתף פעולה עם לורי שם טוב. זה דבר שמכה אותי בתדהמה. מותר לו לעשות את זה? לקבל חומר חסוי מהנהלת בית המשפט, דבר שלא יאומן ולא ישוער. אני יכול רק לשפשף את עיניי בתדהמה. אני כעיתונאי יכולתי לקבל חומר כזה? מה פתאום, היית נזרק על המקום. זה עבירה פלילית. עבירה פלילית. אם זה נכון, ואני מבין שיש ראיות ברורות שזה אכן כך,
הדבר הזה אסור שאדון ברק לייזר יישאר בתפקידו אפילו יום אחד נוסף. צבי, אתה נאשם בתיק הזה יחד עם לורי שם טוב. אני רוצה רגע להשמיע לך האזנת סתר מתוך התיק, שבה לורי מספרת לך על בקשה חריגה, יש לומר, שביקש מן העיתונאי יואב יצחק. הבקשה נוגעת לכתב האישום שהוגש נגד הרב הליטאי על אונס אשתו. יואב הרי אומר לי, הוא ביקש חומרים חסויים מהדוברות. ואז היא אמרה לו, מה פתאום, אתה לא יכול לקבל את זה, זה תיקים חסויים, אתה לא יכול לקבל. אז הוא פנה אליי. ואז הוא אמר לי, תשמעי, יש פה תיקים חסויים, אולי את יכולה לזה. הוא אמרתי, אומרת, אני כבר פונה. אומר לי, לא, היא אמרה שהיא לא יכולה לתת. אמרתי לו, לא, אל תדאג, לא צריך אותה. נלך למישהו מעליה. בית למד, הביאו לי את זה. כל האנשים, וואו, זה סקופ, זה סקופ. מעניין איזה עיתונאים הוא משקיע כל כך הרבה כמו שהוא משקיע בך. אין עיתונאים, אין. היא נבחרה בפינצטה על ידי בית למד, שזה ברק לייזר, לפרסם איזה סקופ. הסקופ הזה זה על אישה של רב ליטאי, שאחרי 20 שנות נישואים הלכה וסיפרה במשטרה שבמשך 20 שנים היא נאנסה 20,000 פעם. איך זה הגיע אליה? זה הגיע אליה, ולפי ההקלטה אתה גם שומע מאיפה. בית למד מסע אותה. ההקלטה הזו שבה חושפת לורי ממי קיבלה את כתב האישום החסוי בפרשת אונס הרבנית מירושלים, היא ממש לא עדות היחידה. לידינו הגיעו תכתובות מייל רבות המתעדות קשר רציף בין לורי שם טוב לבין מי שהובילו ביד רמה את המאבק הפומבי נגדה. מערך הדוברות של בתי המשפט זה שבראשו עומדת איילת פילו, בת זוגו של ברק לייזר. הקשר החם בין הצדדים נמשך יותר משנתיים, ופעיל גם בשעות בלתי שגרתיות ובליווי הרעפת ביטויי חיבה הדדיים. יש לנו פה מייל ששולחת לורי שם טוב, טור, דובר הנהלת בתי המשפט, שבו היא כותבת, שלום רב לדוברות, הודיע על קבלת כתב אישום, תיק מספר כך וכך, וכעבור כשעה, עונה לה הדוברת של הנהלת בתי המשפט, בוקר טוב, התיק חסוי, הרצב, זאת אומרת, מצרפים לה את התיק עצמו, חסוי. הדבר הזה הוא חמור ביותר, זה כתב אישום שמתנהל בדלתיים סגורות, מדובר בעבירות מין. איך כתוב פה? בוקר טוב, התיק חסוי. סליחה, בוקר טוב, התיק חסוי, בוקר רע, התיק חסוי. הדוגמה הבאה כבר הופכת את הקשר בין שם טוב להנהלת בתי המשפט לתמוע אפילו יותר. ממש באותם ימים שבהם לורי עומדת על דוכן הנאשמים בבית המשפט על פגיעה בפרטיותו של מנכ״ל משרד הרווחה דאז, יוסי סילמן, מעבירה לדוברת בתי המשפט חומרים שפוגעים בפרטיותו של אותו סילמן ממש. בזמן שיד אחת שופטת אותה, היד השנייה מאכילה אותה. תרשה לי להראות לך חומרי חקירה שהגיעו לידינו. איזה מייל של לורי שם טוב שולחת לדוברת הנהלת בתי המשפט. שירלי יקרה, אם את יכולה לשלוח לי גם את התביעה נגד סילמן בתיק תעבורה, עונה לדוברת הנהלת בתי המשפט, בבקשה יקירתי, כאשר התיק עצמו מצורף למייל שהיא שולחת, עם הכנס שקיבלת, עם הכל. אני אמור. למה שהנהלת בתי המשפט תעביר ללורי שם טוב חומרים מכפישים כנגדך? אין לי מושג. חד משמעית, אין לי מושג. באמת אין לי מושג. מה בכלל הנהלת בתי המשפט ולתיק הזה? עוד מעט ננסה להבין מה גורם להנהלת בתי המשפט לשתף פעולה דווקא עם האויבת המוצהרת שלהם, אבל ראשית לאינטרס של לורי. היא רוצה לסגור חשבון עם כל מי שחטף לטענתה את ילדיה ומחפשת מידע מביך על שופטי בית המשפט לנוער. מי יכול לסייע לה לקבל מידע כזה? המייל הבא שהיא כותבת לצבי זר עשוי לרמוז על התשובה. במייל מצרפת לורי פרטים אישיים ומרושעים נגד נשיאת בתי המשפט לנוער אז השופטת ויגוצקי, שלא נחזור עליהם, ומוסיפה את ההערה מידע אישי מדויק מהנהלת בתי המשפט על גלית מור ויגוצקי. את המייל מסיימת לורי במילים לקרוע את ויגוצקי. לורי מבטיחה ומקיימת. זמן לא רב לאחר מכן היא מפרסמת ברשת את הפוסט הזה.
השופטת ויגוצקי מדי שנה היא לוקחת חופשה של 3 חודשים בחו"ל לצורכי שיפוץ 10,000 מושפחתלים כלליים לגופה הרופף. בהמשך היא גם קוראת לפיטורי השופטת. אני רוצה להראות לך את המייל הבא. זה מייל שמגיע מדוברות בתי המשפט, בתיק שאת מנהלת, נכון? אני רואה כאן את שירלי קורני מהדוברות של הנהלת בתי המשפט, והיא שולחת כאן את התיק, תיק תביעה של לקוחה שלי. אנחנו עכשיו לפרשת ההטרדה המינית של מג"ד גבעתי, סגן אלוף לירן חג'בי. סגן אלוף לירן חג'בי הגיע היום לפתיחת משפטו, מולו התייצבה המתלוננת בפרשה, החיילת שלו לשעבר מאי פתאל. וואו. והיא כותבת לה, דוברת, מנהלת תחום דוברות והסברה, כותבת לה, בבקשה, חביב יקירתי. זה תיק שיש בו חומרים רפואיים, יש בו חלקים שבית משפט צבאי חסה אותם. אני לא מבינה איך יכול להיות שאתה מראה לי כאן מייל שהדוברת שולחת לה ככה את התיק, תיק של נפגעת תקיפה מינית. מותר לדוברות בתי המשפט להעביר ללורי שם טוב חומרים מתוך תיק של דלתיים סגורות? זאת עבירה פלילית. זה נראה שיש כאן הזרמה של מידע מדלתיים סגורות. כדי שיעשו מה? יכפישו את מי? את הנפגעת? יפגעו בנפגעת? הלקוחות של סדובניק מככבות ברשימת הפרסומים של אורי שם טוב, והמרושע ביותר שבהם הוא כאמור זה שכוון כנגד הנאנסת מגן העיר וחשף את כל פרטיה האישיים. הנאנסת שהתקשתה להתאושש מהדליפה החמורה הגישה התביעה האזרחית נגד הנהלת בתי המשפט. מה עשו שם? עד היום זה לא התפרסם, אבל אנחנו מגלים הערב שלמרות ההכחשה הפומבית, מיהרו בהנהלת בתי המשפט לחתום עם הנאנסת על הסדר גישור, שבו מתחייבת המדינה לפצות אותה ב-266,000 שקלים. תשמע, אתה... זה... אני... וואו, אין לי מילים להגיד, להביע את התדהמה שלי מלהבין שרדפנו אחרי הצללים. אתה יודע, אנחנו מגישים תביעה. בדלתיים סגורות, בצו הרמטי. ובאה הנהלת בתי המשפט ששומעים... יש לה את המפתחות, הציבור נתן להם את המפתחות על הכור הגרעיני של מערכת המשפט. והם פשוט פותחים ומחלקים את זה לכל מי שרוצה. אבל יש לך מושג למה זה קרה דווקא לנפגעות תקיפה מינית שאת ייצגת? משהו שקשור אלייך? תראה, אז היו לי תחושות בטן הרבה מאוד זמן ש... שמשהו כאן לא, משהו לא תקין. התחושה של סדובניק שמישהו מתוך בתי המשפט רצה לפגוע בה אינה מבוססת על ניחוש. כבר 2 עשורים שהיא מובילה מאבק שדורש לשנות מן הקצה את האופן שבו נפגעות תקיפה מינית נדרשות להעיד בבתי המשפט על מה שקרה להן. 2 אירועים שהתרחשו 2 שנים לפני שהחלו ההדלפות כנגד הקורבנות שהיא מייצגת יכולים לספק הסבר לשאלה מדוע מישהו שם רצה לנקום בה. בחודשים האחרונים מתחוללת סערה סביב היחס שבו נתקלה נערה צעירה, קורבן של אונס אכזרי מכמה שופטים. לטענת פרקליטתה של יהוד במהלך עדותה, התבקשה בידי סנגורם של הנאשמים, אל מול אדישות 3 השופטים, לכרוע על 4 ולהדגים את מעשי האונס. תמונת היום היא של חוסר תבונה או רגישות של שופט בדימוס. יש נערות שנהנות ממעשי אונס, הוא אמר לנערה. הוא אומר לך כזה דבר, אז את מבינה שאין עם מי לדבר. פשוט יש אטימות מגדרית, ויש דעות קדומות, ויחס שוביניסטי, וזה כל כך מוטמע. לקחה מקרה פרטי והקישה ממנו על הקלט. אני דווקא מופיעה הרבה ומייצגת רק... אז כל השופטים חושבים ככה, נכון? תקשיבי, בבקשה. את יכולה גם להקשיב? זה גם תכונה חשובה. הנהלת בתי המשפט מבינה שמולה עומדת עורכת דין שמקפידה להשמיע ביקורת חדה וברורה, והם, איך לומר זאת, לא מאוד מתלהבים. כחלק מהמערכה שנפתחת נגדה, מגיש היועץ המשפטי של הנהלת בתי המשפט, ברק לייזר, כן, אותו ברק לייזר,
תלונה לוועדת האתיקה בלשכת עורכי הדין שבראשה עומד אז ידידו של לייזר, אפי נווה. לייזר טוען שסדובניק פגעה בכבודם של השופטים, אך סדובניק מזוכה מהאשמות, מה שרק ממריץ יותר את המאבק שלה. הבנתי שהם מנסים ללכת לי על הראש. הפשלתי שרוולים, אף פעם לא פחדתי ממלחמות קשות, בטח לא כשזאת מלחמה קדושה על הזכות של נפגעות להשמיע את קולם. כשיש לנו ביקורת ואנחנו מציפים מקרה שקרה, אנחנו מצפים שהמקרים ייבדקו בצורה נכונה. הגעתי לכנסת. ראיתי את שפיצר יושב מולי, מנהל בתי המשפט יושב מולי מעבר השני של השולחן. אם אנחנו מעבירים ומעבירות ביקורת, בא ממקום של אהבה, לפחות אצלי אהבה גדולה למערכת המשפט, למרות החיוכים הלועגים של מר שפיצר. מה שאתה אומר לך נציב פרוי? אתה תרשה לי בבקשה לסיים את דבריי. אהבה גדולה, אנחנו מבטרים על לא, אנחנו די יחס של מערכת המשפט. רוני, רוני. שופט גולדברג, עלייך מהותך. אני מבקש... במקום שמנהל בתי המשפט, השופט מיכאל שפיצר, יאזין בקשב לביקורת החשובה, הוא מנסה להשתיק אותה, פעולה שתחזור מעתה ורק תעלה שלב. אני רוצה להקריא לך מתוך פרוטוקול החקירה של צבי זר, שנאשם גם הוא יחד עם לורי שם טוב בפרשה הזאת, וכך הוא אומר בעדות שלו במשטרה. לורי סיפרה לי בהתלהבות של לייזר, אמר לה שסדובניק מוקצה מכל מיוס בהנהלת בתי המשפט. והם מבקשים מלורי להיכנס בסדובניק בכל הכוח, ושלח לה פרוטוקולים שונים שקשורים לתיקים של סדובניק. הוא אמר לה שהיא תעשה שירות יוצא מן הכלל להנהלה וג'סטה לשופט שנפגע ממך, מסדובניק. זה מטלטל את הנפש. אתה לא מבין מה אני שולף לך, תתכונן. כולם שונאים אותה, סדובניק. מתעלל באנשים. וכאן, הרי למה זה לזונה, איזה כתבה, וואי, וואי, וואי. כשאת ראית את הפרסומים האלה כנגדך, הבנת מאיפה הם מגיעים? לא. לא הבנתי. הם לא רוצים לתקן. הם רוצים רק להגן על מה שיש. זאת מערכת מאוד שמרנית ומאוד מאוד לא אוהבת ביקורת ולא מוכנה לקבל ביקורת. האם ייתכן שבניסיון להשתיק את הביקורת הנוקבת של עורכת הדין סדובניק השתמשו בלורי שם טוב או בעצם הפכו אותה לכלי שרת במלחמה של הנהלת בתי המשפט נגד הביקורת? בואו נתקשר ללורי שם טוב ונשמע מה יש לה להגיד על הטענה הזאת. שלום. שלום, לורי. כן. אבי עמית, זמן אמת, כאן 11. כן. את ברק לייזר את מכירה. ברור שאני מכירה אותו. הוא עבריין מהסוג הנחות ביותר. הוא הצליח לצאת מתוך התיק, אני לא יודעת איך. הם העבירו לי חומרים, את זה אתה יודע את זה, נכון? אתה יודע שאני קיבלתי את החומרים ממערכת המשפט, את זה אתה יודע, נכון? קיבלתי חומרים המון, חומרים חסויים, שבכל קיבלתי כדין. אבל למה הוא העביר לך את זה? מה היה האינטרס שלו להעביר לחומרים? כי רצו לגמור חשבונות עם מישהו מסוים, אז היה להם אינטרס להעביר לי חומרים מסוימים. היה שם מקח ותן. היה שימוש בה כדי לסגור חשבונות. כל יום קמים מחדש ומחליטים מה ישרת אותנו. אם היה שם סחר במידע מתוך נט המשפט, ובתמורה לזה צאו חיסולים בין אנשים אחרים בעולם המשפטי. הטקטיקה שבה משתמשים בהדלפה בלתי חוקית של מידע חסוי ורגיש כדי לפגוע במי שמעז להשמיע נימה ביקורתית כלפי בתי המשפט, לא נגמרה בעורכי דין סוררים. השיטה הזאת מתרחבת אל מעבר למערך היחסים התמוע בין לייזר ללורי שם טוב, כשעל הכוונת של בכירי הרשות השופטת נמצא עכשיו לא פחות מאלוף בכיר בצה"ל. מר איילנד, אתה מה שמכונה אצלנו ביטחוניסט. גם. איך אתה קשור לסיפור שאנחנו מספרים פה? אני מסתכל בכלל על החברה הישראלית, ואחד הנושאים שדי היה לי ברור כבר שנים רבות, זה שהמערכת המשפטית בישראל, בדגש על בתי המשפט, חוסמים למעשה כל ביקורת על ידי אמירות מאוד מתנשאות ומנותקות. ובין היתר התייחסתי גם לזה במאמר מאוד ספציפי.
בטור שהוא מפרסם בידיעות אחרונות, האלוף במילואים וראש המועצה הלאומית לביטחון לשעבר, גיורא איילנד, הוא מבקר בחריפות את השופטים בעקבות שני האירועים שהציפה עורכת הדין סדובניק. ישנם שופטים רבים החסרים הבנה ורגישות לנושא נפגעות התקיפה המינית, כותב איילנד וממשיך, שופטים רבים הופכים עם השנים לאטומים, מתנשאים ומנותקים מהעם אותו הם שופטים. אף שמדובר בביקורת עניינית, מנהל בתי המשפט, השופט שפיצר, מחליט להסיר את הכפפות. כמו במקרה של סדובני, גם כאן מנצלים בהנהלת בתי המשפט את הנגישות שלהם למאגר המידע המשפטי הרגיש, ושולפים ממנו, בניגוד לחוק יש לומר, שני תיקים קטנים ושוליים שבהם היה מעורב בעבר איילנד. המידע המפליל לכאורה על איילנד מופץ לכל השופטים, ולאחר מכן מגיע בדרך פלא גם לתקשורת, בניסיון לצייר אותו ככזה שפועל מתוך נקמנות כלפי מערכת המשפט. מותר להם לשלוף תיקים אישיים שלך ולפרסם אותם? אני לא יודע, אני לא משפטן, נראה לי שלא כל כך. אז אני רוצה להראות לך את המייל הזה שהגיע לידינו, כותב אותו מיכאל שפיצר, דאז מנהל בתי המשפט, לפורום רחב של שופטים ורשמים. חברים טובים תרחו ויגעו ומצאו שני פסקי דין שבהם מעורב האלוף במילואים גיורא איילנד באופן אישי, הוא לא מסתפק בכך ושולח להם את שני התיקים שבהם היית מעורב, הוא מסיים, וזה מה שנקרא גילוי נאות. המשך יום נעים ופגרה רגועה, מיכה. מיכאל שפיצר, מנהל בתי המשפט. אני חושב שבאמת הדברים הם חמורים. חוסר היכולת להפריד בין הצורך להתמודד עם טענות ענייניות לבין ההתנכלות האישית והניצול של כוח באמת נוסף שיש לכם, זה רק מעיד עד כמה המערכת הזאת לא בנויה ולא ערוכה ולא מבינה את הצורך באמת בביקורת ציבורית. וייתכן שמאחורי הפרסומים הכל כך בוטים ומקיפים נגדי, לא עמד גיורא איילנד, אלא עמד בוא נרתיע את האחרים, שאף אחד אחר לא יחשוב לכתוב סוג כזה של מאמרים. נחסום את הביקורת. כן. מבעוד מועד. ממש כך. ענת, מה זה? זה מה שנקרא נועל שפיצר, שזה מערכת של כללים שמערכת בתי המשפט ניסחה כדי להתמודד עם פרסומים פוגעניים ברשתות החברתיות ונגד שופטים ובכירים במערכת המשפט ופגיעה בפרטיות שלהם. נועל שפיצר, או בשמו הפורמלי, נועל טיפול בפרסומים פוגעניים, הוא המדרון המאוד חלקלק שגולשים בו כעת בבתי המשפט, בניסיון להשתיק כל ביקורת שהיא. בפעם הראשונה בתולדות המערכת מוקם צוות מיוחד בפיקודם של שפיצר את לייזר, שתפקידו הרשמי הוא להילחם בשיימינג ובהכפשות שחורגות מגבולות חופש הביטוי. שמאחורי המילים המכובסות פועלת, כך מתברר, מכונת השתקה מתוחכמת. בבתי המשפט לא מסתפקים במלחמה בבלוגרים חסרי הגבולות. הם מנטרים ואוספים כל פרסום עיתונאי שמדיף מריח ביקורתי כלפי בתי המשפט, ואז מנסים להעלים אותו מהתודעה באמצעות פנייה לגוגל או דרישה להסרתו. כך לדוגמה ביקשו שם להסיר את הכתבה הזאת שעסקה בבקשתו של יושב ראש ועדת החוקה להשעות שופט מבית משפט השלום, וגם את הפרסום הזה על כך שהילד שקד מינתה סנגורית שהתרשלה בתפקידה לשופטת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, כמעט 18 כתבות עם פנייה לגוגל בנושאים שונים, ותבינו לאן הגענו. הרבה יותר מזה. למערכת המשפט במדינת ישראל מותר להתערב, מותר לפנות לגוגל, להגיד להם, תורידו על השופט הזה את הכתבה הלא מחמיאה, תעשו כך, תעשו אחרת. ברק לייזר, יועץ משפטי של הנהלת בתי המשפט, בבקשה. נאמרו לא מעט אמירות שהקשר בינם ובין המציאות הוא קלוש, ואני מודיע כאן, קבל עם ועדה, מערכת בתי המשפט לא פנתה לעולם לאף אמצעי תקשורת כדי להסיר סיקור עיתונאי. על מה אתה מדבר? מה, אתה קראת את הכתבות שביקשת את הפנייה שלהם? הוא מסבן אותנו פה, חבל על הזמן. לפי הפרסומים פנו להארץ, פנו לגלובס, פנו לדבר. אני רוצה לחדד. והכי חשוב, הם לא דיווחו לכנסת. הכי חשוב, הם לא דיווחו לכנסת. לא, גם דיברו על... התחושה היא שאין להם גבולות. להוריד כתבות לגיטימיות, באמת, מה עבר להם בראש? הפרסום נעשה בכלי תקשורת ממוסדים, עם
כל המערכות והמנגנונים שאמורים לבדוק עובדות, לקבל תגובות. זה עבודה עיתונאית, זה לא הכפשות ברשת, זה פשוט צנזורה וסתימת פיות, וזה מאוד מאוד מסוכן. יש פה קבוצה שאסור למתוח עליה שום ביקורת, יש פה קבוצה שמסירים תכנים עליה. איזה מין דבר זה? איפה אנחנו חיים? הזכות הבסיסית של אזרח בדמוקרטיה זה לבקר את השלטון. ואם עכשיו כאשר אני כותב מאמר ברשת או בעיתון, ואני חושש שכתוצאה מהמאמר שנכתוב יבולה לי, שמת לי פלסטר גדול על הפה, זה מה שעשית. ההתכבדות הזאת והמתקפה על כל מי שמבקר את המערכת, מייצרת מערכת רקובה. זה מערכת שלא בדקה את עצמה מעולם, שלא הקדישה אפילו גרם של תשומת לב כדי לבדוק האם דרכי הפעולה שלה הן לגיטימיות במדינה דמוקרטית. וזה גורם לדברים כמו שאנחנו רואים בנועל שפיצר. בוודאי. נועל שפיצר הוא תוצאה ישירה של מערכת שחושבת שמותר לה הכל, שיכולה להחליט בכל דבר ושהחוק לא מגביל אותה. זו התוצאה. כשאתה רואה את כל התמונה הכוללת, נועל שפיצר, המיילים האלה, מערכת היחסים שנרקמה בין לורי שם טוב לבין ברק לייזר ובחירי הנהלת בית המשפט, יש פה מה, מדרון חלקלק? יש פה הרבה יותר ממדרון חלקלק. יש פה התנהגות של ארגון פשע ולא של מערכת המשפט. בתוך הנהלת בתי המשפט? בתוך הנהלת בתי המשפט. ארגון פשע. דברים מן הסוג הזה שמתרחשים במערכת המשפט הם הרבה מעבר לכל ביקורת, מעבר לכל מחשבה. מדובר ממש, לדעתי, בעבירות פליליות. זו מערכת של יד, רוחצת יד, דבר שהוא מבחינתי ממש שבר, הייתי אומר. למרות היד רוחצת יד, עד עכשיו רק יד אחת שילמה את המחיר. נגד לורי שם טוב הוגש כאמור כתב אישום תקדימי ובו 120 אישומים על לא פחות מטרור אשתי. היא ריצתה למעלה משנתיים במעצר ומשפטה עדיין מתנהל. לעומת זאת, מי שהזינו אותה בחלק מהמידע הרגיש והחסוי ולא חסו אפילו לא על נפגעות אונס, לא ישבו אפילו שעה במעצר. ברק לייזר אומנם נחקר רק על הדלפת החומרים בסיפור הנאנסת החרדית מירושלים, אבל התיק נגדו נסגר והוא חזר לתפקידו, שבו הוא מכהן גם כיום, כאילו כלום לא קרה. שלום, עורך דין לייזר. אני צריך שאלה קצרה, אני מנסה להבין קצת. בזמנו התפוצצה פרשת לורי שם טוב, בלוגרית, אתה מכיר את שמה בוודאי. מה היה טיב הקשר בינך לבינה? אם אתה פונה כעיתונאי, אני מבקש שתפנה בדוברות בתי המשפט. בסדר? דוברות בתי המשפט קצת מצויה בניגוד עניינים איתך, לא? יש בדוברות בתי המשפט כמה וכמה גורמים. אתה נחקרת בסיפור הזה? בחקירה שלה במשטרה מאמתים החוקרים את לורי עם טענה מעניינת. הם אומרים לה שברק לייזר טען שהיא סוחטת אותו ולכן העביר לה חומרים. כך זה נשמע בחדר החקירות. חוקר, למה ברק לייזר אומר שהוא נסחט? לורי, לא סחטתי אותו, תביא אותו לאימות, אני מעולם לא סחטתי אותו, הם שלחו לי דברים, פסקי דין, בקשות שמגישים, כתבי תביעות. כל מה שאני הייתי צריכה לקבל חומרים חסויים או לא חסויים, קיבלתי הכל, הם בחרו לשלוח. חוקר, תקשיבי, זה מאוד פשוט, הוא במשרה בה הוא משרת ציבור ואסור לו להעביר חומרים מסוימים. כמו שאני שוטר, אסור לי להיכנס לרישום הפלילי של אנשים למישהו שלא קשור, זו עבירה פלילית. הוא יודע את זה, תאמיני לי שהוא יודע את זה. עכשיו איך הוא מגונן על עצמו? הוא בא ואומר בגרסה, היא סוחטת אותי, סוחטת אותי בדרך X, Y, Z, לא הייתה לי ברירה. לורי, אתה יכול לראות במיילים, אתם תפסתם את המחשב שלי, כל מה שקיבלתי, קיבלתי כדין. בעצם, כששאלנו את עצמנו מה הם כל הדברים שצריך לשנות במערכת, ראינו... על פי השוטרים, התירוץ של לייזר בחקירה הוא שהוא נאלץ למסור ללורי שם טוב את תיקה של הרבנית שנאנסה, מאחר ששם טוב סחטה אותו, אך באופן מעורר תמיהה הוא לא מגיש נגדה תלונה, והיא גם מעולם לא מועמדת לדין באשמת סחיטה. כל החומרים שהראינו כאן הערב ומצביעים על מערך יחסים נרחב ותמוע בין הנהלת בתי המשפט לבין לורי שם טוב, עומדים גם למול עיניהם של חוקרי המשטרה ושל אנשי הפרקליטות.
למרות זאת, פרקליט המדינה, אז שי ניצן, מחליט להתגייס לעזרתו של לייזר. בתחילה הוא מתנגד באופן נחרץ להשעייתו של לייזר מתפקידו, אף שהוא נחשד בהדלפת חומר רגיש וחסוי במיוחד, ובסופו של דבר מחליט לסגור את התיק נגדו מחוסר ראיות. התיק ונסיבות סגירתו המדויקות נשארים משום מה חסויים עד היום. שלום, מר ניצן. כן. אנחנו עוסקים בפרשת לורי שם טוב. מכיר. מכיר. במסגרת הפרשה נחקר היועץ המשפטי של הנהלת בתי המשפט ברק לייזר. אתה זוכר את הסיפור הזה? אני זוכר, אבל בואו נקצר את התהליך. כיוון שעשיתי את כל זה, או כל המעורבות שלי הייתה כמובן בתור פרקליט מדינה, אני פשוט מציע שתפנה לדוברות של משרד המשפטים בכל שאלה שיש לך. אני מנסה להבין איך יכול להיות שסגרתם לברק לייזר את התיק, למרות שחומר הראיות שיש בידינו לפחות מצביע על קשר ברור ומוזר מאוד, תמוע בלשון המעטה, בין הנהלת בתי המשפט לבין לורי שם טוב. אז דעתי כנראה הייתה שונה מדעת חיים שסגרתי את התיק. מה שמתקבל פה הרושם זה שאתם צופפתם שורות בניסיון לשמור על המערכת נקייה מבחוץ, שאף אחד לא יראה את מה שקורה בפנים. אני טועה פה? זה לא באמת רציני, הרי אם לא היו רוצים להגיד פותחים בחקירה. הכל אצלנו הלך לפי ראיות. אם היו ראיות... הוא טען בזמנו שהוא נסחט על ידי לורי שם טוב, אבל הוא לא הגיש תלונה על סחיטה. תראה, אני אדם מנומס. אני לא מנתק שיחות לאנשים בפנים, אני מבקש שתהיה לא פחות מנומס. אני אסביר לך שאם אתה רוצה לשאול שאלות, תפנה בבקשה לדוברות משרד המשפטים, ונראה לי שמציעים, בסדר? שי ניצן, פרקליט המדינה, סגר את התיק נגד ברק לייזר. מעניין למה. למה כתב האישום הוא רק נגד צד אחד בהעברת המידע הזה או בתן וכך הזה? איך יכול להיות שרק מי שקיבל את החומרים האלה, הוא עומד לדין, ומי שמסר את החומרים? מה קרה שם? אני לא מבינה את זה. זו נראית כמערכת, משתמש במילה קשה, אבל כמערכת מושחתת, שבה כל אחד מגן על האחר, כל מערכת בתי המשפט, החל מהיועץ המשפטי ברק לייזר, הדוברת. מי צריך לחקור את הסיפור הזה? אתם, העיתונות. אני בטוח שיהיו לזה גם ביקורות שלהם. יש למערכת המשפט כוחות בלתי מבוטלים בעצם לפגוע באנשים, אם מדובר בשיתוף פעולה בין פרקליטות, משטרה ואפילו שופטים לכאורה, אז אני לא הייתי חושש מלהתחיל איתם. עד כאן מעל החוק, סרטם של אבי עמית ואיתי עמיקם. אבי עכשיו איתנו כאן באולפן, שלום. ערב טוב, אסף. עוד מעט כמה תובנות שלך על הסרט, אבל קודם התגובות. תגובת מערכת בתי המשפט. מדובר בטענות ממוחזרות המתייחסות למקרים שהראו לפני שנים רבות. הטענות לפיהן גורמים בהנהלת בתי המשפט מסרו לגברת שם טוב חומרים חסויים, אסורים בפרסום, מתיקים מתנהלים או חומרים בעלי אופן אישי שנועדו לפגוע בשמם הטוב של שופטים או לשם סגירת חשבונות עם גורמים שהביעו ביקורת נגד בתי המשפט, חסרות שחר. מהפרטים שהעברתם, התחקיר נסמך על שיח בין נאשמים בתיק פלילי חסוי, אשר מעלים טענות בלתי מבוססות וטובים באמצעותן תיאוריית קונספירציה שלא הייתה ולא נבראה, כפי שעולה מבדיקה שביצענו. חבל שנתתם להם בימה לכך. פניותיה הרבות של עורכת הדין סדובניק להנהלת בתי המשפט מטופלות על ידי גורמי המערכת באופן מקצועי וענייני, וכך גם לגבי חלק מהתיקים שהיא מייצגת והוזכרו בתחקיר. בעניין עורך הדין ברק לייזר. בתום חקירה שהתקיימה, הודיעה הפרקליטות עוד בשנת 2018 שעניינו נסגר בלא צורך בכל טיפול נוסף. נוהל הטיפול בפרסומים פוגעניים בשנת 2015 נועד לסייע להנהלת בתי המשפט להתמודד עם תופעה של שיימינג של שופטים ברשתות חברתיות. נוהל זה הודכן בשנת 2019 תוך שמירה על האיזונים המתחייבים בדין והוא פרי עבודתו של צוות עבודה משותף עם משרד המשפטים. לא קיים מאגר מידע בנושא. הנהלת בתי המשפט קיבלה על עצמה לפעול רק במקרים חריגים שבמסגרתם מופץ תוכן פוגעני העולה כדי ביצוע עבירה פלילית של זילות בית משפט, הסתה לאלימות, פגיעה חמורה בפרטיות
והפצת חומר אסור בפרסום לשם מניעת נזק של ממש. תגובת מנהל בתי המשפט לשעבר, השופט מיכאל שפיצר. הטענה כי השופט שפיצר שאב חומרים ממערכת נט המשפט אינה נכונה ואין בה ממש, וממילא מערכת נט המשפט הייתה מושבתת באותם ימים. במסגרת תפקידו, השופט שפיצר עמד כמיטב יכולתו לימינם של שופטים מוכפשים, מושמצים ומאוימים. באשר לעניינו של האלוף במילואים איילנד, אשר כתב במאמרו על שופטי ישראל כי הם אטומים, מתנשאים ומנותקים מהעם, הגיב שפיצר באופן המצופה ממנו לתפיסתו כמי שהיה אחראי לצאת להגנתם של השופטים שמנועים מלהגיב. המייל של המנהל דאז שפיצר לשופטים בשעתו נשלח בעקבות פנייה של נציגות השופטים. באוגוסט 2013 קיים המנהל דאז שפיצר מיוזמתו פגישה עם האלוף איילנד לליבון הדברים. תגובת היועץ המשפטי למערכת בתי המשפט, העורך דין ברק לייזר. מדובר בטענות ממוחזרות חסרות בסיס שמועלות על ידי גורמים אינטרסנטיים. הטענות נבדקו ונמצאו משוללות יסוד. היועץ המשפטי למערכת בתי המשפט פעל ועודנו פועל למיגור תופעת השיימינג ברשתות החברתיות כנגד שופטים וכנגד נושאי משרה אחרים במערכת בתי המשפט. חלקם של הגורמים אשר עומדים מאחורי הכתבה עומדים גם מאחורי הפרסומים המכפישים כנגד שופטים, ויש להצטער כי תאגיד השידור נותן לכך יד. מהפרקליטות נמסר בתגובה, תיק החקירה נגד העורך דין לייזר נסגר לאחר שבחינה מעמיקה של חומר הראיות העלתה שאין סיכוי סביר להרשעה. ההחלטה התקבלה משיקולים מקצועיים בלבד, וכל טענה אחרת היא מופרכת. בהקשר זה, די אם נציין כי בשנים האחרונות היועץ המשפטי לממשלה והפרקליטות אישרו לחקור, ובמקרים המתאימים אף העמידו לדין, עורכי דין ושופטים. מאחר שלא היו די ראיות להוכיח כי עורך הדין לייזר הוא שהעביר את החומרים לבלוגרים, הרי שאין כל יסוד לטענה לאכיפה בררני. תגובת עורך הדין שי שקד, סנגורה של לורי שם טוב. בימים אלה אנו מתמודדים מול כתב אישום המתפרס על פני 120 אישומים וכמות עצומה של חומרי חקירה. לכן הדברים המוצגים בתחקיר פחות מעסיקים אותנו בשלב זה. יתרה מכך, הטענות והראיות המוצגות בתחקיר קשורות להליך משפטי תלוי ועומד, ולפיכך אין בכוונתנו לנהל את המשפט באמצעי התקשורת, אלא רק בבית המשפט. בשם זמן אמת בהגשתו של השדרן חן ליברמן. בכל זאת, בפעמים שצפיתי בערוץ אחד, בעיקר לפני משחקים של נבחרת ישראל בכדורגל, הייתי נזכר בניסים שקיות. המפיק המיתולוגי והחביב של הערוץ, שזאב אלקין הזכיר לנו השבוע את קיומו עם השקיות שאלקין נשא בידיו בדרך לפגישה עם פוטין. בשקיות של ניסים שקיות, עליו השלום, אני יודע מה היה. מכל טוב הארץ עבור שדרים ופרשנים. בעיקר בקבוקי שתייה קרים, ממתקים, חטיפים. מאז השידור בפארק דה פרנס, ניסים שקיות דאג שלי, כן, יהיה תמיד סוד הכרה, ולמי ריינשטיין עליו השלום, יהיה גוגל מוגל, צמוד, על כל מקרה. בכל מקרה, התחקיר של ערוץ אחד אתמול היה מכובד ביותר. יש כאלה אפילו שהגדירו אותו בשיחות איתי רציני ומעמיק. מערכת המשפט שלנו מושחתת. אמנם הכל דרך מקרה ספציפי מסוים של בכיר במערכת בתי המשפט לבין בלוגרית מסוימת, אבל בכל זאת, צריך להצדיק פעם בשבע שנים תקציב מפלצתי שנתי של 750 מיליון שקלים. צפיתי ברבים מהקטעים שקיבלתי מהתחקיר. ויש לנו את הסינק, אולי, לא יודע אם הכי חשוב, אבל חשוב מהתחקיר. אמירה של הפרקליט הבכיר אביגדור פלדמן, שאומר את הדברים הבאים, בבקשה, מיכאל. הוא נראית כמערכת, השתמש במילה קשה, אבל כמערכת מושחתת, שבה כל אחד מגן על האחר, כל מערכת בתי המשפט, החל מהיועץ המשפטי ברק לייזר, הדוברת. מי צריך לחקור את הסיפור הזה? אתם, העיתונות. אני בטוח שיהיו לזה גם ביקורות שלהם, הם
יש למערכת המשפט כוחות בלתי מבוטלים בעצם לפגוע באנשים, אם מדובר בשיתוף פעולה בין פרקליטות, משטרה ואפילו שופטים לכאורה, אז אני לא הייתי חושש מלהתחיל איתם. טוב, אין לנו זמן לשמוע פעם שנייה כדי ש... בסדר? זה היה אביגדור פלדמן. אבל שימו לב, שלכל אורך התחקיר של העיתונאים אבי עמית ואיתי עמיקם, שהשניים עושים רושם של עיתונאים רציניים, שיהיה ברור, לכל אורך התחקיר, בתי המשפט, בית המשפט, שם כזה, שם אחר, אין מעבר למשרד המשפטים. יש בתי המשפט, אין מערכת המשפט בכללה. אין פרקליטות, אין שי ניצן, ההוא מן העבר, אין ליאת בן ארי, ואין, בעיקר, אין אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה. כאילו כזה, אתם רוצים להתריע? להזהיר, חברים הנכבדים מערוץ אחד, רומם הירושלים, הם יודעים שאתם מזהירים אותנו שיש מצב שלא תקבלו משפט צדק, שבתי המשפט רקובים. יש לכם מקרים ספציפיים? מקרה ספציפי כמו זה של לורי שם טוב, בלוגרית, שמעולם עד אתמול לא שמענו את שמה וגם אתם לא שמעתם. זה מצוין. העמיקו, כפי שהעמקתם אגב. אבל אי אפשר שלא לקשור את התחקיר של אתמול לממצאים המדאיגים על מערכת המשפט כולה. אנחנו משערים למה ומדוע לא קשרו את הדברים למערכת המשפט כולה. אז בשביל זה, גם בשביל זה, אנחנו כאן, אנחנו לא זקוקים לכן ליברמן כדי לדעת שמערכת המשפט שלנו כולה מושחתת, מסואבת. הנה, כאילו פלדמן על הכיפק, אבל קבלו את היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, בכבודו ובעצמו. מה העניינים? בסדר. לא מקנה בך, ולא נעשה. לא חשוב בזה. תראה, אנחנו עושים פאנל, כמה פאנלים בוועידת המשפט שלנו, אתה יודע, זה טקס פתיחת שנת המשפט, אתה מגיע שם לברך. אני בא לברך, חבר. רגע, אבל אנחנו עושים שם פאנל מאוד מאוד מעניין, יש כל מיני פאנלים, בין השאר אנחנו עושים פאנל, האם הגיע העת לשנות את הנושא של סגירה מחוסר ראיות? אבל אתה מבין שהמניאק הזה לא מחליט בתיקה? המניאק הזה, על שי ניצן. אני לא יודע מה לעשות איתה. על מי אתה מדבר? אין לי החלטה, על שי. אין החלטה בתיק שלי שמבזי להביא נסגר. לא צריך החלטה. מושך, אתה יודע, יש לו זמן. תגיד רגע, אבל... אני רוצה לי את זה בכוונה, אני לא יודע מה לעשות. אתה חושב לילה גרפת. המניאק הזה הוא מכנה בזעם את פרקליט המדינה ניצן. אני מסביר לך, יש לי תיק פתוח. אני לא יודע, אני הייתי תיק מבד. אני לא יודע, לא קיבלתי לסגירה או לסגירה. אין לי. עכשיו, ישבו חמישה שופטים, אמרו מה שאמרו, הייתי בטוח טוב שנייה, הוא מעיף את זה. עכשיו, אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע אם אני יכול לדבר איתו. למה לא את זה? למה אתה לא מת? אני לא עדת שלו. אבל לא על זה, זה תיק אישי שלי. אתה מבין, זה דבר מטורף. עכשיו אני אמרתי... אז מה הוא מתכוון? ולא תראה חצי קדנציה ככה? שלך שהוא... יכול להיות, כן, יכול להיות איתי בגרון, לא יודע מה. סיק אותו בגרון, סיק אותו בגרון. בסוף אני אתפוצץ. בסוף מגיעים לזה לא רישם טוב אחד. אני לא יודע, אני חושב שזה יותר, אבל... אני לא יודע, אחרי שעשית את ההחלטה של בג"ץ, למה אתה מוטרד בכלל מזה? מה זה מעניין אותך? לא. זה מנדלבליט ואפי נווה, כן? אני מופיע רשום, כמבד. ממציא לדורגינו, אין לי החלטה סגירה. יש לי תיק מבד. לא סגרו לי את התיק. ברישום. עכשיו... ולמה זה מפריע לך עכשיו? כאילו, מה זה מעניין אותך? אותי זה מאוד מעניין. אני רוצה לדעת שזה גמור וחוסר אשמה. כמו שעניין אותך, תגשת הערר וערכה התגבל. לא, אני מקבל את זה, אני מקבל את זה, הרי גמרנו, אתה מונית, אי אפשר היום... מה זה קשור למונית? מה זה קשור? מה, אני צריך מישהו משטרתי? על מה? לא, זה אתה צודק. מה זה הדבר הזה? עכשיו, גם מה זה השיטה הזו שמחזיקים בגרון, בן אדם, כאילו, למה? עכשיו בוא נגיד, אתה משכנע אותי? אתה נמצא שם, אז איך עכשיו נמצא? חמישה שופטים דיברו, עכשיו, למה הפאנל הזה? זה פאנל בעייתי מצוין. כרגע.
חבל. זה נושא בעייתי. הגיע הזמן להציף את זה, זה ועידת משפט, בשביל זה עושים את זה. תציף. אז רגע, אני אעשה, אתה מגיע לפני פחות תשב שם. אוקיי. אל תבוא ישר לטקס. זה, הנוכחות שלך יש לה משמעות, אני רוצה לה... תקשיב, אז תארגן את זה. כי אני רוצה שאתה כן תשב איתי, אני רוצה לבוא לבנה, ואני גם יש לי מה להגיד שם. מקובל עליך? בטח, ברור. אבל אתה לא יכול להיות בפאנל? אני מסביר שיש בעיה, אני חושב שיש לי בעיה, כי זה מוגע... אז מי נשים את האדיוט הזה, את האדון שי הזה נשים שם? לא בא לי לשים אותו שם. למה? שים את רביזו, לא יודע. מה דעתך? מי נשים אצלכם? בוא נגיד רגע. את רז נזרי? יהיה לו דעות לכאן ולכאן כאלה, יכול להיות. יותר מסובכות. אתם מבינים? באמת, הערכה, אני צופה, לא צופה בערוץ אחד, עשו תחקיר. בחורה, בלוגרית, מה... שמעתם מה אמר כאן מנדלבליט לאפי נווה, שבראש לשכת עורכי הדין, מאפייה מחזיקים אותי בגרות, היו מה רוצה... זהו. ולא פתחו. כאילו, אתם מדברים על בתי המשפט? בתי המשפט זה חלק ממערכת המשפט, יש פרקליטות, משרד המשפטים. אתם מבינים? אז עם כל הכבוד לכן ליברמן מערוץ אחד של רשות השידור רמם הירושלים. תגיד, אני שואל, תגידו, תיק 4,000, מדברים על הבלוגרית האימי אתמול, בסדר, כמה מחמאות אפשר לתת לה? תיק 4,000, על כל מה שקורה סביבו, עם עדים שקרנים, פרקליטות מושחתת, אתם הרי זוכרים איך גייסו עדי מדינה, התיק הזה הרי קרס עוד לפני שהמשפט נפתח, כי אותו מנדלבליט הרי אפילו לא אישר רשמית את הפתיחה בחקירה. והעובדה שעורכת דין זוטרה, יהודית, יהודית תירוש, מופקרת לבדה ללא תמוכה מול טובי עורכי הדין במדינת ישראל, אין אפילו לא רק תמיכה, אפילו פיזית, כאילו להיות לידה ברגעים הלא, הלא פשוטים. כן? שום, שום דבר. אין אף אחד לצידה. תגידו, כל זה לא מדאיג ומפחיד. ותגידו, אתם שם. במחלקת התחקירים של ערוץ אחד רומם הירושלים. עבירות הבנייה של ליאת בן ארי ושל נשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות, לא שווים פרק של זמן אמת, עם כל הכבוד ללורי. והרי כל עיתונאי מתחיל, זוכר את ההתכתבות של התובע במשפט, באחד המשפטים, תובע משטרתי בשם ערן שחם שביט, מתכתב עם שופטת, שופטת רונית פז פוזננסקי, התכתבות מוזרה, לא חוקית, יש משפטנים שטוענים אפילו פלילית, שבה התובע מבקש מהשופטת תראי מופתעת במהלך הדיון. כאילו, עשי לי טובה, בא לי לחסל את החשודים שאני עומד לבקש את... לבקש ממך את הערכת מעצרם. וככה סתם באמת באורח מקרי. אתם יודעים באיזה תיק מדובר? בתיק 4,000. ומי מוזמן לאולפנים ולערוצים ולאתרים כדי להעניק לנו פרשנות מקצועית, משפטית, לכל תחלואי מערכת המשפט? פה ושם הוא מוזמן. זה שמנדלבליט אמר עליו מאפיה ומחזיק אותי בגרון, שי ניצן. וככה סתם אנחנו נזכרים, ככה כדי שתבינו באיזה מדינה אתם חיים, אנחנו נזכרים באחד מצדיקי הדור למד ובניק, אהוד דרו אולמרט, ראש ממשלה שהורשע וישב בכלא, והוא כותב טורים על בסיס קבוע באחד העיתונים. ועוד מטיפים לאנשים אחרים על יושרה, על אתיקה, על מוסר. אז זהו. אינני רוצה להיות הגואסטה פסטה הקבוע, הורס החגיגות. מילים טובות לערוץ אחד, לכתבים אבי עמיד ואיתי עמיקם. כן, יש מצב שרציתם להזכיר את שי ניצן, את מנדלבליט, ליד בן ארי, תיק 4,000, אבל יש מצב שמישהו גם אמר לכם, עד כאן. אל תערבו שמחה בשמחה. אז זהו, שכאמור, בשביל זה אנחנו כאן, כדי לערב שמחה בשמחה, ובעיקר כדי להזכיר שסיציליה זה כאן, ששי ניצן הוא דון קורליאונה, ומנדלבליט הוא הקונסיליירה. ולכינוח, איך אפשר, גדעון סער 2014, גדעון סער 2014, הוא שר המשפטים.
והוא יקבע לנו מי יכול להרכיב כאן ממשלה ומי לא יכול להרכיב כאן ממשלה. כי הקונסיליירה הרי ילבין כל מה שגדעון 2014 ירצה, ובעיקר כל מה שגדעון 2014 יחשוק. אבל רגע, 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 הרי הבטחנו לכם שאלה, האם בערוץ 12, בחדשות 12, רגע, יש לי גם מערה על חן ליברמן, זה לא חן ליברמן, אומרים לי שזה אסף ליברמן, רגע, עכשיו אני שואל אתכם אם הידיעה הבאה תפורסם בחדשות 12. הנה הידיעה של העיתונאית מאתר המקום, שרון שפורר. קוקה קולה ישראל שכרה חוקרים פרטיים לעקוב אחרי אדם שמסוכסך עם דרורית ודודי ורטיים. הפרקליטות גנזה את התיק.